14-13. אנחנו מוכנים לפתיחת המחצית השנייה. לפוצץ. אנחנו איתך. הגנה, בדיוק כמו ששמענו מעידן נתן לפני המחצית, אז זה מה שמדבר עליו המאמן השוודי בחדר ההלבשה, להעלות את האינטנסיביות בהגנה ובהתקפה, לא לשחק כל הזמן לרוחב, יותר להיכנס פנימה. בלי דרך אגב, יש פיתרון לחידה שלך, איזו אפליקציה פותחה באסטוניה, אבל... כן, יש לי אסטוניה, יש לי את הפיתרון שלך. יש לי רמז, אבל... אותה אפליקציה היא גם בצבעים של מדי נבחרת אסטוניה. מעניין. והנה אורן מאירוביץ' פותח את המחצית השנייה בשער וגם לוקח כדור ראשון, הייתה גם שריקה לעבירה שם. תראה מה אתה מתעסק איזה שטויות, אפליקציות וכאלה, מה יהיה איתך בן אדם? אנחנו כאן פה... אני רוצה להפעיל את הקהל, שיהיה אינטראקטיבי קצת, אתה רוצה שאני אתן לך את התשובה אז? אני לא יודע מה זה אפליקציה, אתה מדבר את התשובה. רובה, בזריקת שבע, פנימה. אימא, אנחנו בשוויון, קופמן, אנחנו בשוויון. שער שני לרובה. התשובה היא סקייפ, זו התשובה. וואו, באמת, נורא מנה. זו התשובה לאפליקציה שפותחה באסטוניה. היישום. בסדר, בסדר. זהו, מעכשיו זה כדור יד. יש לך יישום לגול? יש לי ניבו לוי. אוי ובוי, עבירה. ראיתי אותו זורק ככה, חשבתי לא יכול להיות שאני אאבד את הכדור. אבל הנה, כל פעם מעודדים אותו גם פה מהנבחרת, מהספסל שנמצא כאן לידינו, את ניבו לוי. קופמן, שוב ניבו. הנה ולדי קופמן, עמית גל לניבו, ולדי מחפש פרצה שם, לא מוצא בהגנה, היה מקבל את השריקה. טוב, עם 9 כדורים איבדו האסטונים, אנחנו רק 5 במחצית, ולא עשינו יותר מדי מה9 איבודים שלהם. ולדי קופמן, שוב עבירה. להבין, שתי מתפרצות ב-10 דקות הראשונות, ובזה מה שנקרא, שבתנו. ניבו לוי, רגל. הלו, הלו. שתי דקות, החוצה. רובה יוצא החוצה בגלל הנגיעה הזאת. זו פעם שנייה שלו שהוא יוצא בשתי דקות, דרך אגב. שימהר לעשות את השלישית. תראה, השופטים בינתיים מדאיגים אותו כי לא קיבלנו מהם שום ויג. אממה, הגיע לידי מידע עלום שיושב ראש איגוד השופטים האירופי תהיה כאן עם משפחתו לאחרונה, ואני מצפה לדיבידנד, היום, ואפשר גם מחר. אוקיי. מעניין. גם זה דבר שהוא... חשוב. חשוב מאוד. בוודאי. בזה תמיד היינו טובים. קופמן. עמית גל, לא לוקח זריקה, ניבו לוי, עכשיו רוצה, ניבו בדיוק אל הגוף של השוער. הייתה שם שריקה, ויופי, הנה קיבלת איזה דיבידנד קטן, שריקה לעבירה, כדור ישר של ישראל. הוא לא במשחק, ניבו בזריקה. ניבו לא, לא. הוא בפעם שנייה זורק על השוער, והשוער הזה כבר עם עצירה שישית. עמית גל. תופס לי מומנטומים פה. אין שריקה, אין שריקה, הפעם. והאסטונים יוצאים קדימה, הם יכולים לעלות ליתרון כאן. בואו נקווה שנקבל עוד עצירה של נבחרת ישראל. פטריי. יוצא לס. יואנסון מחכה. ופינונן על המגרש. רוסנה בצד הימני של המגרש. פינונן. יונסון. טוב. שוב הכדור אצל פטריי. אין זריקה. יד למעלה לפסיבי, הנה באה זריקה למשקוף, אישר של נבחרת האסטונית, פינונן. פאט רייל. יונסן. פינונן. עם ענת הכדור האסטונית. רוסנה. פינונן. ניבו לוי בעבודת הגנה יפה מאוד עוצר אותו. אין לו גם איזה קטנה על הדרך. טוב מאוד, חדש עוד ערך עליו לגמרי. פינונן, יד למעלה לפסיבי. וואו, זה נכנס הזריקה הזאת. רוסנה, הנה היתרון של האסטונים. זה בהילם. קופמן, לניבו לוי. בואו נראה שוויון מהנבחרת שלנו. פתחה פחות טוב את המחצית השנייה, נותן הכדור לגיל פומרנץ.
נעצר. ההחטאה הראשונה של פומרנץ. תשמע, אנחנו הכנסנו אותו, הכנסנו למשחק. כן. נועל פינות, נועל שש. מומנטום. זה לא טוב. פינונן, שוב לנבחרת האסטונית. קרלן מתייעץ כרגע, המשך הרבר פה על הספסל. מה עושים? איך משנים את זה? פינונן. אני חושב זורק אותו משם, בהגנה לפחות הוא עושה את העבודה. פינונן לא מצליח לזרוק. ינימה, החוצה. הנה נבחרת ישראל יכולה לעשות מפרצת עמית גל. הנה בא הכדור ו... עמית גל זורק החוצה. יואלה, אני לא מאמין שראיתי את זה. אני לא מאמין שראיתי את זה, שאני לא רואה טוב. יכול שאיבדתי את הראייה? לא איבדת את הראייה, לצערי. עבירה. ופרק, אני כבר עם כרטיס של פסק זמן ביד. תשמע, אינו, הוא מחשף אותנו, השוער האסטוני. כן. ואנחנו בלחץ, ורואים. לא כן, זה היה השם שלו. ינימה. יופי! אני לא מאמין לך שהוא שרק שוב. נו. צריך פה טיול גם לשופטים האלה בארץ. לאיפה לקחו את השופט לטיול שהוא כל כך כועס? ברשת, זה בפנים, פדריי. קח טיימאוט. עוד לא לוקח קרלן. פה לא הגנה, לא התקפה. העסק מת, כמו אמרת בהפסקה מת. הנבחרת שלנו עכשיו נמצאת במקום לא טוב, אבל מישהו פה צריך לקחת את העניינים לידיים. כל פעם הם זורקים מרחוק, הם לא... אפילו זה לא בא שישה מטר. כי אתה לא יוצא אליהם, אתה לא מפריע אליהם, הם בואים לך בשני ראשים. טלמן, עמית גל, ניבו לוי. עכשיו לוקח את הזריקה, ניבו, עוד לא. הנה זה בא, עוד עצירה. וואו. עמית גל. תשמע, הוא נותן להם פה מומנטום, שש דקות. אתה יודע, פשוט מדהים. הם ב-3-0 עלינו בשש דקות פתיחה במחצית השנייה. והבחור נותן עבודה. טלמן. עמית גל, ניבו לוי, פנימה, הנה בניבו! סוף סוף שער של שכת, שראה אותו מתואם עם ההגנה. שער שני לניבו לוי. מבט נוסף, זה נכנס. 16-15. ינימה, פינונן, נבחרת עם שער יפה. צריך לזכור, זה משחק על כל הקופה. מי שמנצחת פה מתמודדת עם פורטוגל על הכרטיס. בסך הכל מחר אסטוניה. אסטוניה מתמודדת בשביל נבחרת ישראל, זו הצירה גדולה לאסטוניה. המשחק הזה, אם היא מנצחת אותו, הסיכוי שלה לעלות הוא הרבה יותר גדול. אני לא מאמין לך שגם שוב. כן, אסטוניה מחר נגד... גיאורגיה, מה? נגד גיאורגיה. כך שאם יוצא מכאן עם זכון, היא עלתה כבר. בואו נזכיר שיש עוד משחק הערב כאן באולם הזה. גיאורגיה נגד פורטוגל. אולי הפורטוגלים. ראיתי תבחרת גיאורגיה, 10 שחקנים מעשנים בחוץ, ביחד עם המאמן והמשקיף. עוד הצירה טובה, הנה עכשיו סטיילמן רץ קדימה, צריך לקבל את העזרה, זה מה שקורה. גיל פומרנץ, פנימה, יופי. זה מה שאנחנו רוצים לראות מהנבחרת, גיל פומרנץ עם 5 שערים. והנה עוד הצירה, כדור של נבחרת ישראל, הגנה נפלאה, לא הייתה שריקה לעבירה. הנה קיבלת הבונוס של הטיול. כן. עמית גל, קופמן, ויש ריקה. דניאל שקלי נכנס מקומו של אלעד קפון. אנחנו בשוויון 16. דבדה לא ראינו פה מהפתיחה. קופמן, תשמע, אני חושב שפרק קרלם לא מעט מהחילופים שלו, הוא חושב על משחק השלישי גם. נכון ש... אתה יודע, היום זה בעצם הסיפור. דבדה, כן, דבדה גם עבד, לא הבקיע, אבל עבד. עבד. אבל יש לא מעט חילופים. גם ראינו אתמול הרבה חילופים כדי לתת לחבר'ה קצת לנוח. 3 משחקים, 3 ימים, לא פשוט. עמית גל, ניבו לוי. עמית גל, הולך פנימה, ושקלים! הנה היתרון של נבחרת ישראל! השכל חזר אלינו. אפילו בלי טיימאוט, לא להאמין. 17-16, נבחרת ישראל נמצאת ביתרון. עכשיו אנחנו מהלך של 3 שערים על האסטונים. אני מגיע גורילה, מספר 50. פינונן, ינימה. שובו, ינימה.
מה טירה רצה לקחת זריקה? טוב, טוב, טוב. יופי, ניבו לוי. יופי. זה בדיוק מה שרצה פרקרלן ממנו. לצאת, לצאת ולרתק ולזרום. יופי. גם החבר'ה ביציאה יכולים להיות מרוצים. 17-16 ישראל. שוב כדור של האסטונים, יאנימה. פינונן עם פטרייל בצד השני, הבחור הגדול גם עכשיו יוצא ועוד אין למעלה, יאנימה, הגנה נפלאה של הנבחרת, מאירוביץ' לוקח כדור קדימה, פה בעד, שים את זה בפנים, גיל, פה, ורנץ! יופי של שער, השישי של גיל פומרנץ. שער של הגנה. 18-16, נבחרת ישראל נכנסת לאקסטאזה, טיים אאוט בצד של אסטוניה. זה מה שאנחנו רוצים לראות מהנבחרת שלנו. את הדקות האלה, את החזרה מלמטה. הם עשו את זה בגדול, אבל עוד הרבה זמן. Take one, Baldi. Play the ball. Now you're running, running out to the player. You have two players beside you. Take the ball. Play, play, play. Hey, guys, defense. Now we must continue there. Hey, must go back in the defense. Again now. 100% in attack. Look at two left. Two left. Then we go inside. Yeah. Hey. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין, 18-16 לנבחרת ישראל, הנה הטלפון, כל מה שאתם צריכים לעשות על המסך, יש פרסים. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. משקה אנרגיה בלו, בלו יור מיינד. שחקן נשמה מחתימים לחמש שנים. טורנדו לג'נד עם חמש שנות אחריות מלאות. 18-16, נבחרת ישראל ביתרון. אנחנו עדיין בתוך העשר דקות הראשונות של המחצית. קופמן, תשמע, אתה מראה פה את כל העמדה, אתה בלחץ, אה? לא. עם התזוזה שלי. אני זז. אתמול היית צריך לעמוד, בגלל שלא ראית. היום אתה רואה ואתה מחליט לעמוד. רק אומר לי באמת, כמה אתה בעניין. הנה, הניסיון הזה שם. טוב, טוב, טוב. עוד עבירה? לא. יש זריקה, יש פנדל. קופמן היה כנראה בתוך ששת המטרים. כן, כן, צ'ל מינס. הנה רון, קופמן עומד כאן בעמדה. יכול לשבת, שתדעו לכם, אבל האקסטאזה נמצאת גדולה אצל האיש שלנו. אני אוהב את זה. אני יודע עד כמה אתה פטריוט אמיתי מבפנים, ברמות שהרבה... חבל הזמן. רובה, נימה. זה כבר יש לו פעמיים שתי דקות, נכון? לרובה הזה? לרובה יש פעמיים שתי דקות, זה נכון? גם שלושה שערים. למה לא זורקים אותו כבר לאלף הזזה? תגיד, למה לוקחים עליו? אה? לא בא לנו טוב. לך עליו! 18-17. גם ניבו, גם פומרנץ, לקח פה לסיבוב, אולי טוב המגרש. הנה ניבו לוי, אני מקווה שיקשיבו לך. קופמן, שקלים ממתי האחת, שימוני, לניבו לוי, פלאדי קופמן. לא קרוב אליו. שרקה עבירה. אתה משחק קרוב על המגן, אתה יודע, הסיכוי שלך לאבד כדור הוא הרבה יותר גדול. ואלה יש להם ידיים, 7 מטר כל אחד. פלאדי קופמן, שימוני, עוד מסירה הצידה לסטלמן. קופמן. מה אתה עושה? הלו! זה היה לאזור הגרון, אבל תשמע, הוא בחור גבוה. אז מה, הוא בחור גבוה, צריך להרים אותו מהגרוגרת? לא. קוראים לו פאט, הבחור הזה. יש להם שני ענקיים שם עכשיו באמצע. הנה מסירה, גולאסו! דניאל שקלי! זה מה שנקרא, גודל או שכל. 19-17 נבחרת ישראל. גם פארט שם, גם מטריאל שם. 2 מטרים למספר 50 על 95 קילוגרם של שרירים, זה היה איש. עם אלעד קפון שם נלחם באמצע. טוב, טוב, טוב!
עבירה. יופי. שתי דקות, קופמן. על מה שתי דקות? אני מקווה שלא, אני מקווה שלא. על מה שתי דקות? הזהיר אותו בסוף, אבל זה כבר היה לכיוון השתי דקות. מה בדיוק פה? שים לב, בעיקר על התגובה אחר כך. של מינס. לא מעט חילופים עושים הנבחרת האסטונית עכשיו, והנה זה בא, שישראל, הנה היציאה למתפרצת כמו שצריך, מגיע לבלדי קופמן, אל הרשת, בלדי קופמן, עוד גול, אנחנו בשלושה שערים הבדל. שעה שלישי לבלדי קופמן, מתפרצת מושלמת של הנבחרת, אל הרשת, אין זמן פה אפילו לילוחים חוזרים, אין זמן, כל כך מהר הכל קורה כאן, 20-17. של מינס, שוב הם מחפשים שער, מוצאים הגנה מוכנה. הנה, חבר'ה קצת מתחילים להיות מתוסכלים שם אצל האסטונים, אני אוהב את זה. נאירוביץ' בשער כרגע שנבחרת ישראל. של מינס, עצירה גדולה, נאירוביץ'. אורן נאירוביץ', עם הצלה אדירה. ניבו לוי, בוא ננצל את זה לשער. ניבו, מאבד. זה הכדור שנבחרת ישראל, הייתה שם עבירה. דניאל שקלים חוזר לשחק בנבחרת, בהתקפן, איזו עצירה, זה כל כך קשה. עכשיו ראיתם את זה מהזווית כמעט של השוער. כמה קשה לראות כדור כזה, יופי של עצירה. אתם שומעים מדי פעם פה את הצעקות של פר קרלן. לוי, פנימה! על ההגנה, על ההגנה, על ההגנה. שער שלישי. על ההגנה, על מספר 18, מה הוא 1.78 מטר בלחץ, ולידו היה בן אדם 4 מטר שמסתיר את השמש. 21-17. אתה זוכר איך הנבחרת פתחה את המחצית עם ה-0-3 הזה? כן. של מינס. מדור אצלו. הוא עובר באמצע דרך פטרייל, זורק וחובש. מה, זה החמישים הזה, מה זה בא לי לא טוב? זה היה פטרייל שזרק, 50, אתה מתכוון לארמי פארק. כן, גידול של 2 מטר. משחק בספרד, בארנדה, 2 מטר. איך הוא נראה? איך הוא נראה? הוא גדול. הוא גדול מאוד, זה נכון. שוב הכדור אצל הנבחרת עם ולדי קופמן, ניבו לוי, הטעיה נוספת, ניבו! אל הקורה והחוצה, תישאר של נבחרת ישראל. שימוני, ניבו לוי, ולדי קופמן. קופמן עם המסירה לסטיילמן, יש עיבוד כדור. אבל האסטונים מתחילים לא במקום הנכון. מטרייל, קפון חוזר אל האמצע. מה, אני רוצה את הקפון, באמת מסמן את פטרייל, או את ההוא מהרנדה שאמרת. קוראים לו פארט? פארט, פארט. מטרייל, עוד מסירה, עיבוד כדור של האסטונים, תודה רבה. המקרה שנבחרת ישראל יכול ליהנות ממה שהוא רואה כרגע. 21-18. ניבו לוי. קופמן. שוב ניבו, דרך האמצע, שימוני, סטיילמן קצת נכנס. ניבו לוי, גיל פומרנץ! לא. ועוד ניסיון היה שם של שקלים לקחת ריבאונד, לא הצליח. לא בגובה, לא בגובה. האסטונים רצים. ויש כניסה, זה מזל. יש לאיבוד כדור. בוא נעד מה, השופטים? אני אומר לך, טיול? כל הכבוד! מי חשב על זה? אין כמו טיולים! אין. רק טיולים. כל הכבוד לאיגוד. לאן לקחו אותם, אתה חושב? מה זה משנה לאן? ים המלח? מבחינתי אפשר לקחת למערת המכפלה, לקבר יוסף, העיקר שהם מרוצים. כל הכבוד לטיול. איי, איי, איי. אחד ויחיד, רון קופמן. הנה, עוד קופמן על המגרש. ניבו לוי, איזה פס גדול, אבל כניסה, זה איבוד כדור שלנו. יש אל אסטוניה. אתה יודע מי שהפטרייל הפלגמט הזה, תאמין שבקושי מזיז את הרגליים, יצטרך לקחת את הכדור. יאנימה. פטרייל.
עם פארט, עם עוד מסירה, 21-18, קצת תקועים על התוצאה הזאת הנבחרת שלנו. יאנימה. הנה מחדשים משחק, אם מכניסים עוד שחקנים אט-אט. הקטנים באים, זה לא טוב. כן, ידו, הנרי ידו, גם כן על המגרש. מספר 28. טוב גוף, טוב גוף, טוב! יאנימה. יש עבירה. אנחנו דקה 18 במחצה השנייה, זה הזמן לדיבידנדים, על כל המתנות. בינתיים זה הולך לא פשוט, לא פשוט בכלל. סטלמן קצת יורד לספסל, טל הרשקוביץ נכנס במקומו. יורד ביטנקו, נחמד לשמוע אותו. במחצית, עשה תל אביב נגד אשדוד, יש לו משוכה לא פשוטה בשבוע הבא. הפינה גדולה של מאירוביץ'. לא מבקיעים מהפינות. ניבו לוי. היידה, היידה, היידה. הנה בא ניבו. קופמן מרגיע. ניבו לוי. קופמן. קהל פה מתעורר, עטת. זה חשוב לנבחרת. קופמן. עוד מסירה. הרשקוביץ, נגיעה ראשונה בכדור, קופמן! יופי, יופי, יופי! תשמע, תן לי עכשיו עצירה ועוד גול ותתחיל לסכם. לא, לא מסכם שום דבר. בחמש דקות תסכם, שמע לי. אני לא מסכם, לא מוכן. אנחנו בארבע, חכה. פטרייל. יאנימה. שוב כדור, דרך האמצע, פינונן. חזרו בעצם לשלישייה הקדמית שלהם, הרגילה. יאנימה, מסירה הצידה. איזה כדור. איזה כדור נפלא. אל הרשת. נייס. כדור ברשת של רובה. גם פרקרלן מוחא כפיים על הכדור הזה. 22-19. ולדי קופמן. עומר דבדה חוזר לשחק אצל נבחרת ישראל. הם כל כך חזקים שאתה חייב לבוא לעזור עליהם. אתה מבין, זה חבר'ה, זה גורילה קטנות. זה מה שאנחנו רגילים בליגה. זה לא קטנות, הן גדולות. אתה מבין, החבר'ה צריכים לבוא לעזור, אתה משלם עליהם. שימוני. טל הרשקוביץ. ניבו לוי. יש ריקה, יש ריקה. הוא ידע שהוא יקבל את השבע שהוא עלה באוויר כבר. זה נכון. וזה גם אמנות לדעת להוציא את זה. נכון. הוא מבט על ניבו לוי. בהחלט. שריקה נכונה של השופטים. אבל נראה מי לוקח כאן את הזריקה, עמית סטלמן, זה שמתכבד. או, איזה שיער. מה אתה עושה? לא טוב. וזה בפנים. סופר גיל פומרנץ. תקשיב, נתנו להם שלוש זריקות שבע, יש דבר כזה? מה קרה לחבר'ה? כן. אבל יש מי שיעשה ריבאונד, יש מי שיכבוש. גיל פומרנץ. 23-19, שוב, 4, הבדל, 10 דקות אחרונות. יאללה, יאללה, תן לו עצירה, מכה קטנה מפיקה, כן, ככה אני אוהב. איזה גבל. טוב! עצירה גדולה, קופון, אתה מוציא לי את האוזניים עם הצעקות האלה. עצירה ענקית של מאירוביץ'. פינונן. מנהל, מה זה? הנה איבוד כדור נוסף. זה של הנבחרת שלנו. הנה, עכשיו בשכל, בשכל, בשכל. שימוני. הנה בא הזריקת רעל. אם עכשיו שים לב, יוצאים החוצה לולדי קופמן. אנחנו בטקטיקת הגנה קצת שונה מבחינתיו של האסטונים. בויקה נכנס לשחק, אבל הם חוזרים אל ה-6-0. ניבו לוי. אין להם זמן לתאם עכשיו בקנות אחרות. שימוני. לניבו לוי. כדור טוב, בא הסיבוב, ובא עצירה, בא השריקה. יש שבע? לא. לא, לא. כדור נשאר של נבחרת ישראל. אולי לא הכילו אותו בטיול. ולדי קופמן, ניבו לוי, תומר שימוני. מה אתה עושה? מה אתה עושה? דוח, לא, אין, אין, אין. שימוני גם נפגע כאן במהלך. עזר לבני הרצליה ממכבי תל אביב, תומר שימוני. אתה יודע, אני בגיל של פרקרלה, אני רואה אותו כל מה נהנח וכאלה. הוא רוצה לשים על עצמו חגורת דופק. הוא פחד שהוא לא יגמור טוב את היום הזה.
תראה, גם הוא בלחץ, הוא צריך לתת תוצאות, בא לפה כדי לפורק. פתאום הוא מקבל כזאת זריקה, מה זה היה? זה בניגוד למגמה. זה לגמרי. קלן שולח עכשיו את עמית גל חזר למגרש, הנה ורנר סטרידום, חברו של תומר שימוני, שהיו במכבי תל אביב. סטרידום גם כן היה חלק מנבחרת ישראל, עד לאחרונה. דברים שמונים ממנו להיות חלק מפרויקט סגל הזהב. ינימה. והוא כדור אצלו, אל האמצע עם פינונן. ינימה. עכשיו יש לי פה את שלושת המפחידים, 2-9-7, קו אחורי. כדור גדול, אורן מאירוביץ', אבל לדעתי יש שריקה כאן. שתי דקות. למי שתי דקות? לעמית גל? על מה? על אלי גפן, הוא לא רב. בוא נראה שוב. כלום! כן, כן, אבל זה היה איכשהו. איכשהו היה קצת מגעים. שתי דקות פעם שנייה לעמית גל. כן, כן, נכנס גם לרחבה, תשמע, בסך הכל... דן טפר ייכנס בשביל הפנדל. אולי נצליח לקחת להם איזה זריקת שבע. זה הרובה הזה, שרצינו לברוח בו את כל החרסינות, ולא הצלחנו. כן, ידעתי שזה היה למתישהו. אתה מבין? ולא ניקינו אותו במגרש. הנה רובה מול דן טפר. יש שריקה? נימה. רובה עם שער חמישי. אתה יודע מה, מעכשיו טקו, יאללה, 8 דקות אחרונות. אחד על אחד. הם מפקיעים, אנחנו, ובוא נגמור את זה. בוא נתכונן לפורטוגל. קניתי. גם פרקל אני קונה. ראיתי שהגרוזינים מעשנים בחוץ, מה שנקרא שהם יהיו יריב ראוי לפורטוגלים אחר כך. רואה. כן. אתה יודע מה קורה אם הגרוזינים בטעות מוצאים איזה טק אומר? חבל לך על הזמן. יש פה חגיגות. כן. קפון. פנימה! גיל פומרנץ! יש לך ספק מי המצטיין היום בכלל? פומרנץ מה10 דקות הראשונות. תשמע, מספר 7 בהגנה, הוא עומד כי הכריחו אותו, דמי, הוא לא זז. אז זה זורקים עליו, זה כבר טוב. מטרייל. ינימה. התחזות! תגיד למקדוני, התחזות! 24-20. מטרייל. כדור הצידה. הוא פטרה אליאנימה דרך האמצע, מסירה הולכת אל האגף לרובה. יש כדור של נבחרת ישראל, הנה באה מתפרצת, טל הרשקוביץ. מה? לא הוציאו מהמקום. הוא לא אהב את החומוס. תשמע, מאירוביץ' בסך הכל, מאירוביץ' עם יופי של מחצית. נפלא, נפלא. חטף 6 שערים, ספג 6 שערים. נפלא. ויופי של 24 דקות יש לו כאן. יש לנו כאן 2 שוערים לנבחרת ישראל מצוינים. ראינו אתמול הצגה מדן טפר, היום זה תורו של מאירוביץ'. הוא לא חטף 6, חטף 6 עם 14-13. אחד טפר בפנדל. קפון, פומרנץ, 24-20. הלו! יש שריקה לשתי דקות, וזה אחרי נכון. יואנסן בחוץ. וזאת ההזדמנות של נבחרת ישראל. סעד תתווכח, טומטום. ואנסן אומר כמה מילים, כן, מה, הכי קל בעולם השריקה הזאת, מול הפרצוף של השופט, נו באמת. בואו ננצל את 2 דקות האלה, בשביל לעשות עוד שער. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין. בוא ניתן להם רמז. לסמס, אחר כך ניתן רמז. נראה לי גם שנתנו כבר אחד. יש פרסים לדבר הזה. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהאצון. האצון, הבית של הבשרים. משקה אנרגיה בלו. בלו יור מיינד. שחקן נשמה מחתימים 5 שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. 24-20. נבחרת ישראל בשחקן יותר לדקה וחצי עכשיו. מטרייל. ידיים, ידיים.
אין זריקה, יאנימה, פטרייל, לא נצליח לחטוף את זה. טוב, טוב. כן, זה שנבחרת ישראל, הנה באה טעות קדימה, מתפרצת. נו, לאט, קופמן אומר לאט. שמור על הכדור, בחייך, אני דקה 25. מה אתה רוצה? לאט לאט, אוכלים את השעון. תן לי עכשיו, אחרי זה עוד איזה זריקת רעל, ונגמר. ותסכם. ולדי קופמן. אמרתי לך, אני לא רגוע עד שזה נגמר, באמת. עמית גל. נו, אתה רואה? הנה כדור ארוך, ואין שום דבר, הצירה גדולה של השוער, ומאירוביץ' הוציא אותנו חזרה להתקפה. מזל שהם דגנרטים. קופמן, לוי. עמית גל. טל הרשקוביץ. ניבו לוי. ולדי קופמן. הנה עוד כדור לרשת, ולדי קופמן! מתחיל שקל. חמישה שערים לוולדי קופמן, עוד אחד מהמצטיינים שלנו היום גם כן. הוא היה שם בדקות שהנבחרת הייתה צריכה אותו. נביט, רואה איפה השוער, דמדה פותח לו את זה יפה. 25-20, 4 דקות וחצי לסוף המשחק הזה. אני מודיע לך על סיום הטקס. עדיין לא הגענו לתקווה, עוד לא סיום. עוד לא סיום? טוב, אתם הצעירים, אתם חרבתיים. יואנסן, יאנימה. כדור הולך דרך הצדדים, הנה יאנימה. זה ברשת. קרלן לא אוהב את הגול הזה של יואנסן. 25-21. לוי. הוא אומר לקפון, תשמע, מה אני ביקשתי? שתשבור לו חוליה? כן. למה זה לא קרה? קופמן, הנה מתגל, דוודה, רוצה להסתובב, גם מצליח, ויש עליו עבירה. נשמור על הכדור, נשמור על הכדור. לא לעשות שטויות. שעון ממשיך לרוץ, וזה מה שטוב מבחינתנו. הנה ולדי קופמן, ניבו לוי. מתגל, שוב ולדי. שוב גול, שוב ולדי קופמן! שבעה שערים לוולדי קופמן. תשמע, אני הולך, תצא סכם, תקרא לי. אתה לא הולך לשום מקום, אני אסכם בשריקת הסיום ביחד איתך, בהנאה מרובה שנבחרת ישראל תנצח את המשחק הזה. פטריי, יש שריקה. 3 דקות. אני רק מזהיר אותך, שלא תגיד לי אחר כך, שעם 4 נקודות והפורטוגלים יהיו כנראה 3, תקו מספיק לנו. אני לא אוהב תקו מספיק לנו, כן? אני רק אומר לך, אני... את שאל אותי את זה. לא אשאל. יאני מה כובש? קופמן, אתה נשאר איתי אחר כך לעודד את הגיאורגים נגד פורטוגל? מה יש לי לעודד? בחייך, זה דו ספרתי לפורטוגלים. דו ספרתי? הם עולים עם נרגילות הגרוזינים, בחילה. בהכנה הם ישנו. אבל לא מעט מעשנים בכדוריד. ברור, אבל לא בכמויות שלהם. זה גם נכון. קופמן עם הכדור. זה לא ספק מאחד מהמשחקים שהכי נהניתי איתך. ניבו לוי, הנה באה הזריקה שלו. ניבו לוי לא מצליח לכבוש. 2 דקות לסוף המשחק, 26-22, 4 הפרש לנבחרת ישראל. היא צריכה לשמור על זה. היא צריכה לדאוג לניצחון בסוף המשחק. שוב מרטיאל, הצירה שלו. ומאירוביץ', אבל יש שריקה לעבר, גם יהיה פה 2 דקות עכשיו. ניבו לוי יוצא החוצה. שתי דקות לניבו לוי הוא בחוץ. זה אומר שאנחנו לא נראה אותו בהמשך המשחק. זה אומר שעד סוף המשחק נבחרת ישראל בשחקן פחות. דרגן ג'וקיץ' מחייך עם נלה מאטיץ'. לא מעט ממה שדרגן לימד פה את השחקנים. אנחנו רואים את הביצועים שלהם, ולפחות גם בקרדיט מגיע לו. רובה מול מאירוביץ' בין הידיים. לא, הוא הלך לו לפנים. לא בין הידיים, הוא הלך לו לפנים, זה נכנס. תבין, הייתי מת להעיף את הרובה הזה באדום. 26-23. אולי צריך שיבקע בפנים, לזרוק אותו באדום. תראה את הלחץ עכשיו שעולים, הנבחרת האסטונית עולה בלחץ. אסור לאבד כדור. עמית גל,
שימוני, תחזיק את הכדור, תכדרר, ולדי קופמן, פחות מדקה וחצי, שוב עמיד גל, הנה מסתדרים ל-6-0, ולדי קופמן, פנימה, סופר גול ולדי קופמן! זה השער שיכול לסיים את העניין, השער של ולדי קופמן. גם זה ברגליים של מאירוביץ', אין מתפרצת, יש ריקה לעבירה. נכנסים מיד לדקה האחרונה, תכף זה מגיע, הנה ולדי קופמן. לא מצליחים לעצור אותו. יואנסן מתוסכל. לנו יש פנדל. רובה מול מאירוביץ'. פנימה. פחות מדקה. בואו נשמור גם על הפרש כמו שצריך. 27-24, שימוני. הרשקוביץ מחפש עזרה, והנה זה של האסטונים. והם רצים. עוד 40 שניות. נבחרת ישראל צריכה להסתדר בהגנה. פינונן. נצירה כאן, יש גול. 27-25. עוד שער של רובה. 27-25, קופמן. שישמור את הידיים, הכדור אצלו. קופמן, נכנסים ל-10 שניות אחרונות. עמית גל יכול ללכת על זריקה. עמית גל מסיים את הסיפור. 28-25, נבחרת ישראל מנצחת גם את המשחק הזה. 28-25, שני ניצחונות משני משחקים, כפיים לנבחרת, כל הכבוד. 28-25 על נבחרת אסטוניה, החגיגה של פר קרלן והחבורה שלו. עוד משחק שישראל מנצחת. זה עוד לא הסתיים, מחר פורטוגל. מחר פורטוגל ומחר זה כל הקופה, והנבחרת נראתה היום הרבה יותר טוב מאתמול. נגד נבחרת גם יותר טובה. נבחרת טובה. נתנו הרבה דקות של הגנה, מחצית טובה מאוד של מאירוביץ'. ולדי קופמן וגיל פומרנץ המצטיינים מבחינתי. זהו, זה בגדול הסיכומון. נשמע, קרדיט גדול כאן לנבחרת, עבור כאן דקות לא פשוטות. רק נזכר איך זה התחיל במחצית השנייה עם הריצה באמת. 3-0, קצת ניבלנו. אבל כדור קטן עושה כיף גדול. כדור הזה...